שלום, עבודה מסכמת בקורס אסטרטגיה עסקית, תואר שני Executive MBA בבר אילן, עם פרופסור אייל יניב, מגישים בצלאל כהן, מעיין אפר, ישי כסלו ואורן ראובני, עבדך הנאמן. אנחנו בחרנו להתמקד ולנתח את מיטרוניקס, ישראלית, ציונית, הוקמה ב-1983 בקיבוץ יזרעאל. תחום העיסוק המרכזי והעיקרי שלה זה פתרונות טיפול בבריכות שחייה, טיפול וניקוי. החברה היא חברה בינלאומית, פועלת ב-65 מדינות. צריך להגיד רגע משהו בכלל על חברה שמגיעה מהתנועה הקיבוצית. אנחנו בעבודה מנתחים את האסטרטגיה העסקית בלבד של החברה, אבל חשוב לנו להגיד שחברה מהתנועה הקיבוצית היא חברה שבמטרות שלה יש דברים גם מעבר לעסקית, כמו כמות חברי קיבוץ שעובדים בה, כמו השקעות בדברים של הקיבוץ עצמו, כמו נוי ובריכה וחג המשק. ושמדברים על חברה שמגיעה מהמקום הזה, צריך לתת לזה גם התייחסות. פה בעבודה הזאת אנחנו לא מראים את זה ולא מתייחסים לזה דווקא, אבל היה חשוב לנו להגיד את זה עכשיו. חברה מאוד מעניינת, חברה מרגשת אפילו, שאנחנו עכשיו נעבור עליה ונראה באמת מה האסטרטגיה שהיא נוקטת בה אל מול הניתוח שוק, העשייה שלה. אז בעצם, כשאנחנו מדברים על החזון שמיטרוניקס, הם שמים מולם את הדרך להנאה המקסימלית של הלקוח, מהבריכה הפרטית שלו, או הבריכה הציבורית שלו, לא משנה מה זה, בעזרת פתרונות טכנולוגיים מתקדמים וחדשניים. זה החזון, זה מה שעומד בעיני החברה כל הזמן. הייעוד של החברה בעצם זה להוביל את שוק הבריכות, גם הפרטיות, גם הציבוריות בכל העולם, על ידי פתרונות טכנולוגיים, בעזרת חוויית נוחות מקסימלית, בטיחות ובאמת ידידותית לסביבה, שזה משהו שהם שמים עליו מאוד דגש בטח בשנים האחרונות. אנחנו נדבר פה הרבה מאוד על פיתוח ועל חדשנות ועל הסביבה, זה משהו שחוזר על עצמו כל הזמן. ביעדים, רואים פה יעדים כמותיים של באמת מספרים שאליהם רוצים להגיע על מנת להשיג את הייעוד. ואנחנו נתחיל בניתוח האסטרטגיה. אז החלטנו לנתח את הסביבה החיצונית בעזרת פסטל, בעצם כלי שמאפשר לנו קצת להעריך את הגורמים הסביבתיים, את האיומים ואת ההזדמנויות שקיימות. אז אנחנו חייבים להגיד שהאיומים העיקריים שעומדים מנגד הדבר הזה, זה גם קצת רגולציות סביבתיות וגם תחרות שהולכת וגוברת, בעיקר ממדינות כמו סין ומדינות כאלה, ובהזדמנות יש הזדמנות מאוד גדולות, כי עוד מעט נראה את זה. שוק הבריכות הפרטיות, או בכלל השוק הזה לרובוטים לניקוי הבריכות, גם פרטיות וגם זאת, הוא הולך וגדל והוא במגמת צמיחה. יש מספר מגמות מרכזיות שמשפיעות על השוק, אנחנו נתנו פה כמה. נוחות וחיסכון בזמן, כמובן שרובוטים לניקוי בריכות הם מציעים פתרון מאוד מאוד מדויק, אוטומטי, מאוד מפשט. אין כבר את הפולבוי הזה שמנקה עם תחתונים את הבריכה ורחמנא ליצלן מנצל גם את האנשים לפעמים. הזדמנויות משווקים חדשים, אז כמובן שהטכנולוגיות החדשות מאפשרות לרובוטים האלה להתמודד עם כל מיני סוגים של בריכות, ולא רק בריכות פרטיות באיזושהי וילה כזאת או אחרת, וזה מגדיל ומגייס קהל נוסף של לקוחות.
עלייה במודעות לאיכות הסביבה. בעצם הרובוטים האלה מאפשרים הפחתה בשימוש כימיקלים בתחזוקה של הבריכה, וכמובן צריכת אנרגיה פחותה מפתרונות אחרים. לזה יש לנו פה בעצם כל השיפור הטכנולוגי והאינטגרציה עם פתרונות חכמים בעזרת AI, שליטה מרחוק, כל הדברים האלה. כמובן זה גם מגדיל מאוד את השוק שאליו אתה הולך, וזה מאוד מאוד, זה מאפשר מאוד, קהל יעד הרבה יותר רחב, וכמובן שוק גלובלי ומודעות המותג. המותג של מטרוניקס הוא מותג, וגם על זה אנחנו מדברים לאורך העבודה, לא מספר פעמים לא קטן. המותג של מטרוניקס הוא מותג חזק, של חברה איכותית, והדבר הזה עם חשיפה קצת יותר רחבה ופיתוח של חנויות אונליין, מאפשר בעצם באמת להגיע לשווקים הרבה יותר גדולים. פתיחת השוק הגלובלי דרך האונליין הוא משהו שכמעט בכל תחום גורם למקל על היכולת לצאת הלאה. אז אחרי שניתחנו קצת את הסביבה החיצונית, אנחנו נכנסים פה לניתוח של המשאבים האסטרטגיים, הפנימיים של החברה ובכלל. אז אנחנו מראים פה כמה משאבים אסטרטגיים, או כמה סוגי משאבים אסטרטגיים, משאבים טכנולוגיים, פיתוחים טכנולוגיים, כמו סוללות מתקדמות וכאלו, והחברה מחזיקה במספר פטנטים טכנולוגיים, משהו שבאמת מאפשר לה יתרון גדול מאוד. משאבים פיננסיים, אז בעצם התרחבות לשווקים בינלאומיים, שמקנה לחברה יציבות כלכלית לאורך לא מעט שנים, וגם גישה מאוד טובה למשקיעים ולמימון זר. משאבים אנושיים, מטרוניקס משקיעה המון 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 בהון האנושי שלה, ובצוות מחקר ופיתוח בדגש אפילו, אבל גם צוות ניהול מנוסה, שמוכוון מטרה וממוקד, ובא לחזק את המותג ולצאת החוצה לפעילות גלובלית רחבה, ומעל הכל אולי תרבות ארגונית מדהימה שמעודדת יצירתיות וחדשנות, שמאפשרת להיות חוד החנית כל הזמן, וזה דבר מדהים. ואני חושב שבסוף אולי זה המשאב הכי יקר, כי זה המשאב שבאמת דוחף אותך קדימה, המשאב האנושי. משאבים שיווקיים, אז כמו שאמרנו, מותג מאוד חזק של איכות גבוהה, מאפשר מאוד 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 להישאר מעל התחרות בינתיים, וקשרים ושותפויות עם לקוחות לאורך שנים וספקים אסטרטגיים, גם משאב נהדר. ובסוף משאבים פיזיים, כמו שאמרנו הרבה פעמים, מספר מרכזי מו"פ איכותיים מאוד, עם אנשי מקצוע ברמה הגבוהה ביותר, כולל מהנדסים ברמה הגבוהה ביותר, והתמקדות כל הזמן בדחיפה לחדשנות וכל הזמן המשך פיתוח. השתמשנו פה בעצם באנליזת וריו, שבעצם מאפשרת לנו להעריך המשאבים הפנימיים של החברה, ובעצם מראה לנו מה היתרון התחרותי. אנחנו יכולים לראות שהדבר הכי בולט פה, ודיברתי על זה לפני זה ואני אדבר על זה בהמשך, זה באמת המומחיות והניסיון של מספר שנים גדול, והקושי מאוד מאוד לחקות אותם טכנולוגית, ביחד עם ידע ייחודי מאוד ופטנטים שמביאים יתרון נדיר מאוד בשוק. בעצם זה ביחד עם הארגון הנהדר מוביל את מטרוניקס להיות חברה מובילה בשוק העולמי, עם מותג באמת אמין וחזק, שמשלב גם חדשנות וגם פתרונות מותאמים, אד-הוק, קוסטום-מייד למספר לקוחות. ההסתכלות הזאת על הלקוח ביחד עם חדשנות וביחד עם פטנטים, ופשוט יתרון תחרותי חזק. אז בעצם ראינו את המשאבים, את החוזקות, את החולשות, ראינו את ההזדמנויות, את האיומים. פה אנחנו משתמשים בניתוח אסטרטגי של טוז, שבעצם בא להראות לנו את היחסים בין ההזדמנויות והסיכונים לבין החוזקות והחולשות. אנחנו רואים פה שיש פה מספר אסטרטגיות בכל אחד
מהיחסי גומלין בין הדברים. אני לא אגיד הכל, אני אתמקד פה, נגיד לצורך העניין, באחת החוזקות, אוקיי? אל מול הזדמנויות, אם אנחנו מסתכלים על הדגש על קיימות סביבתית ועל ההזדמנות שהעולם והמגמה העולמית הולכת כל הזמן לקיימות סביבתית ולפיתוח של פתרונות אקולוגיים, אז אנחנו מסתכלים על זה ואנחנו רואים שזה פוגע בדיוק שם, ויש דגש גדול על קיימות סביבתית ויעילות אנרגטית בחברה, ופיתוח של שת"פ עם חברות טכנולוגיות גם, וגם השקת מוצרים אקולוגיים שמותאמים למגמות האלה, אז זה אחת הדוגמאות. אני מדבר פה עכשיו רגע על האסטרטגיה הגנרית. בסוף, כמו שהראינו פה, האסטרטגיה של מטרוניקס מתמקדת בהשגת היתרון התחרותי על ידי פיתוח טכנולוגיות חדשניות, אוקיי? זה ביחד עם התאמה אישית של מוצרים, בסדר? זה היתרון התחרותי, ושם האסטרטגיה מתמקדת. כל הזמן לפתח וחדשנות, כל הזמן. איך עושים את זה? בכמה מקומות. אחד, משקיעים המון במחקר ופיתוח, R&D, אם זה פיתוח רובוטים חכמים בעזרת בינה מלאכותית, אם זה כל מיני רובוט ללא כבל, ואם זה תוכנות מתקדמות שמאפשרות שיטה מרחוק, אוקיי, זה ממש קשור להשקעה במחקר פיתוח. אם זה חוויית משתמש, היא מאוד מתקדמת והיא מדהימה, אם זה קישוריות IoT ואפליקציות יהודיות שמראות הכל, אם זה עיצוב נורא יפה, אם זה חיסכון באנרגיה ובזמן, אוקיי, שימוש במנועים קצת יותר יעילים, טעינה מהירה, כל מיני כאלה דברים, ושירות לקוחות ותמחור גמיש, מותאם אישית. זה משהו שמסמל לו דגש מאוד במטרוניקס. אחרי שראינו את כל זה, אנחנו ננסה רגע לנתח, או ניסינו לנתח את השוק הבינלאומי. פה החלטנו להשתמש במודל קצת שונה, בחמשת הכוחות של פורטר, שהוא בעצם מודל שפותח בעצם אל מול ה-TOWS וה-SWOT. חמשת הכוחות של פורטר בסוף מאפשרים לנו לקבוע את המצב התחרותי שנמצא בשוק הבינלאומי, בתעשייה הזאת, וככה בעצם בעזרתו לעצב את האסטרטגיית צמיחה שלנו. אנחנו יכולים לראות פה לפי הניתוח שעשינו שבעצם הכוח הכי חזק או הכי משמעותי זה כוח המיקוח של הספקים, זה הכוח קצת היותר דרמטי. החברה משתמשת בטכנולוגיות מאוד ספציפיות וחדשנות, והיא נתונה להשפעה מאוד גבוהה מצד ספקים מאוד ספציפיים, ודבר הזה עלול מאוד להגביר את כוח המיקוח של הספקים. ישנה תחרות גוברת שהולכת ועולה עם שחקנים גלובליים, אמרנו, סין חזקה מאוד, כמו אקוואבוט, כמו A-Word ויש עוד, ובעצם יש צורך מתמיד כל הזמן בחדשנות, כמו שאנחנו אומרים פה כל הזמן חדשנות ולדחוף קדימה. את אפשרויות הצמיחה החלטנו לנתח על פי מטריצת אנסוף שלמדנו בקורס, בעצם מראה פה אם זה התמקדות בפיתוח של מוצר קיים לשוק קיים, כניסה לשוק חדש, אולי מוצרים חדשים, השקת מוצרים חדשים, כל הדברים האלה, זה אפשרויות של צמיחה. אנחנו בהתבסס על הניתוח של המטריצה הזאת, אסטרטגיית הצמיחה העיקרית של מייטרוניקס היא פיתוח מוצר וחדירת שוק. החברה כל הזמן משדרגת את הרובוטים הקיימים, את המוצר הקיים, זאת האסטרטגיית צמיחה שלהם, אם זה שליטה מרחוק, או יכולת ניקוי משופרת, או בטריות מיוחדות ודברים כאלה, זה פוגע בדיוק בפיתוח המוצר, באסטרטגיית של פיתוח מוצר וחדירת שוק, שווקים חדשים, במיוחד אסיה ואמריקה הלטינית, שיש שם עלייה מאוד גדולה בביקוש לבריכות פרטיות. אפשר לראות את זה על ידי
דוגמאות שכאשר מייטרוניקס פרצה לשווקים חדשים לפני, הצורה שהם עשו את זה, הם הקימו חברות בת במקומות, ובעצם עזרו להם להתבסס בשווקים האלה. יש לנו פה כמה דוגמאות, גם מייטרוניקס אוסטרליה, צפון אמריקה, צרפת, ספרד, פורטוגל. זה באמת דוגמה לצורת, לאיך הם עושים את זה. אסטרטגיית הצמיחה התאגידית, אז בעצם האסטרטגיה של מייטרוניקס, ואנחנו מציגים את זה פה באיך היא מתמודדת עם כל אחד מחמשת הכוחות של פורטר, אנחנו ממש מראים פה, אני מתמקד פה בכוח שאמרתי גם קודם, שהוא הכוח אולי הכי משמעותי, והוא האיום הכי גדול מהרמה הזאת, של כוח המיקוח של הספקים. בסוף יש פה ניהול ספקים מצוין, ויותר מזה, יש פה שיתופי פעולה, ויכולת לעבוד עם מגוון ספקים, אבל גם אם יהיה ספק ספציפי, אז עושים איתו שיתוף פעולה, או אפילו שותפות עסקית, דבר שמאוד מאוד מוריד את האיום מכוח המיקוח של הספקים. וכמובן, דיברנו על מתחרים קיימים, על מתחרים שמצצים, אז כל הזמן, ואני אומר את זה שוב, הפיתוח והטכנולוגיה וההתאמה האישית לכל לקוח, זה משהו שהוא מאוד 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 חרוט על דגלה של מייטרוניקס. בנוסף לכל הדבר הזה, בשנים האחרונות החברה משקיעה הרבה מאוד ב-ESG, אוקיי? בהשקעת ESG, שזה בעצם איזשהו דירוג סביבתי בעיקר, אוקיי? שכמה שהדירוג שלו יותר גבוה בעצם מאפשר לך למשוך משקיעים ולקוחות מאוד גדולים, אז יש בזה השקעה מאוד גדולה. עד פה חלק של אסטרטגיית הצמיחה. אסטרטגיית AI, אז האמת שלא מצאנו איזשהו מידע אמיתי שמראה לנו מי יש לחברה הזאת בכלל אסטרטגיית AI, אבל החלטנו להעריך שאם יש להם אסטרטגיית AI כזאת, ואנחנו מעריכים שיש לה, איך זה היה נראה, אז החלטנו לחלק את זה לשלוש רמות, רמת המוצר, רמת היחידה העסקית ורמת הארגון. אז אנחנו רואים שברמת המוצר זה באמת כל מה שאמרנו, כל הפיתוחי AI בתוך הרובוט, ניווט חכם, תחזית התחזוקה, אוקיי, ניהול איכות המים. אם זה ברמת היחידה העסקית, אז זה באמת אולי חיזוי ביקושים בשווקים מסוימים, ניהול מלאי, לוגיסטיקה, כל הדברים האלה, וגם ברמת הארגון, כל הזמן לפתח ולהכשיר עובדים בתרבות הזאת של חדשנות ושל פיתוח AI, ובכלל הקמת מערכות ניהול נתונים שתומכים ביוזמות AI, כמה שאני אצליח, בעצם כמה שמצליחים לעשות תשתית יותר מסודרת, ככה AI בעצם יותר יעיל ודומיננטי. אז זהו, אז לסיכום, אני חושב שהיה לנו העונג להציג פה באמת חברה ישראלית אמיתית, שמצליחה להחזיק את הראש מעל המים למרות שנה לא פשוטה, או אפילו שנתיים לא פשוטות שהן חוות, הם עדיין מותג מאוד חזק, הם מצליחים לשמור באמת על יתרון תחרותי, בעיקר ברמה הטכנולוגית, הם ממשיכים כל הזמן להשקיע במופים וב-R&D משמעותי מאוד, ובעצם לבדל את עצמם טכנולוגית, וגם התוכנית צמיחה הגלובלית שלהם, כמו כניסה לשווקים חדשים, ברכישה ומיזוגים, וכל הדבר הזה, כל הזמן מולם, וצריך לזכור בסוף, הדבר שהם רואים מול עיניהם, ואני חושב שזה משהו שהוא מאוד חשוב, זה את חוויית הלקוח המתקדמת. כל הזמן רואים את הלקוח בעיניהם, ותרבות ארגונית והון אנושי, באמת שאפו גדול. זהו, אז חשוב לי להגיד שאת כל העבודה שלנו מבוססת בעצם על שלושה מקורות עיקריים, גם תכנים וכלים שלמדנו כמובן במסגרת הקורס, שחלקם ראינו פה, מקורות ציבוריים אינטרנטיים, וגם
קשר ישיר עם גורמים בכירים יותר, בכירים פחות בחברה עצמה, שדרכם הגענו לדברים. זהו, אז שיהיה שנה טובה וניפגש בקורס הבא. תודה.